מאמר וספרתם לכם, יום טז. אנחנו לקראת סיום ההתבוננות בברכות קריאת שמע. ראינו כמה השם משמעותי לעולם שלנו, מהעולם בעצמו ועד לחוקים ולתפיסות שמניעת אותו, שהם בעצם השליחים שלו לנהל את העולם, המלאכים. ראינו גם את היחס ההפוך, איך כל העולם חי רק מהרת שם כבוד מלכותו של הקדוש ברוך הוא, מכוחו של ציור אחד של השם. עכשיו כדי להשלים את התמונה, אדמו"ר הזקן כן מסביר איך הציור האחד הזה לעומת השם בעצמו. וזהו מלכותך מלכות כל עולמים, היינו שכל עולמים, אף שהן אלף אלפים וריבור רבבן, כמו שכתוב היש מספר לגדודיו, ומן הארץ לרקיע מהלך ת"ק שנה וכולי, עם כל זה הם אין ארוך כלל לגבי אורו, שהוא בחינת אין סוף ממש. וכאן נודע שאפילו אחד לגבי ריבור רבבן, יש לו ערך שהוא חלק קטן ממנו, אבל ריבור רבבן לגבי בלי גבול, מבחינת אין סוף ממש, אין ערך כלל. ועל ידי שמשיגים את כל הנעל, על ידי זה הם בבחינת ביטול תמיד. כלומר, נשים לב שאנחנו לא מתבוננים כמה אני קטן מול השם, זה מאוד ברור, גם, גם מול העולם אני מאוד קטן. מה שאנחנו מתבוננים בו זה איך העולם הגדול, שנראה לי כל כך יציב וחזק וגדול ולפעמים גם מאיים וכובל, כולו הוא רק תוצר של מחשבה אחת קטנה של השם, וממילא הוא בטל אליו לגמרי. זה קצת כמו מחשבה אחת שלי, כזאת שעולה לנו לרגע בראש ויורדת, שהיא בלי ערך בכלל ביחס לכלל האישיות שלי, לכלל המחשבות שיהיו לי במשך כל השנים. ואני עוד מוגבל בשנות חיים, במקום שהם לא מוגבל. אז כל העולם הגדול הזה הוא ממש כלום לעומתו, לא הוא ממש בטל אליו. עכשיו כשאני מצליח לשים לב לזה טוב, להקדיש לזה את הזמן ואת המחשבה עד שזה נהיה לי ממש מהיר, אז זה פועל גם משהו עליי. מה בדיוק זה פועל, את זה נראה בקטע הבא.